עכשיו. Давид, еще раз, Аваришон, учи маты. Давид, еще раз. לא, שעשו שהם שיחו, דקה וחצי אמרו, לא? בולי, כאן יש לי שיחה, בולי, יותר חזק, אתה הראשון ונמשוך תרבות. בולי, יותר כוח, קדימה, עזוב את השעון, תלך לדוג בייפוני. בולי, אל תצמד אליו סתיו, קח קש ושרבול, קדימה. חמוד, הם כמה הוא? 2007. ושבע? יש לי פה חצי 2007, זה 2007, זה 2007, זה 2007, זה 2007. לא, הוא רואה אם יש לו עובד יפה. מה זה 2007? ג' ב'? ב'. רק יפונים, סגרנו? אולי, עמוד, תסתכל אליי, אתם ממשיכים. אתה לא יכול למכות את הגיל ליפול. אולי, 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 תסתכל אליי, תן תגובה. קדימה, כנס אתה ראשון. ילדים, לא פה אחורה, פה. איפה אתה? יאללה! כן, לך על האוגון, יופי, יופי. תוריד את היד קדימה. אולי,